אנחנו רוצים להמשיך פרקי אבות, פרק ג' משנה ו'. במשנה הזאת בעצם אנחנו לומדים איזה כוח יש לרבים. בואו נראה. רבי חלפתא בן דוסא היה תלמיד של רבי מאיר בעל הנס, איש כפר חנניה, זה בגליל העליון, אומר 10 שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם, שנאמר אלוהים ניצב בעדת אל. כל מקום שיש עדה זה לפחות 10. מאיפה אנחנו לומדים את זה? הקדוש ברוך הוא אומר, המשנה במסכת סנהדרין אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר על המרגלים, עד מתי לעדה הרעה הזאת? העדה שם היו 12 מרגלים, יהושע וכלב לא היו בחשבון, זאת אומרת משם למדה המשנה שעדה זה 10, ואומר פה רבי חלפתא בן דוסא, תדע לך, אם 10 יושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם. ומניין שאפילו 5, לא רק 10, אפילו 5, כבר יש בזה משהו מיוחד, שנאמר ואגודתו על ארץ יסדה. זה פסוק בעמוס, שם כתוב הבונה שמיים מעלותיו ואגודתו על ארץ יסדה. מפה לומדים חז"ל שהשכינה בשמיים והיא יורדת לארץ כשיש אגודה. זאת אומרת הבונה בשמיים מעלותיו ואגודתו על ארץ יסדה. מתי? שיש אגודה. מה זה אגודה? 5, יש לנו ביד 5 אצבעות, ו5 שעוסקים בתורה, אדם שאוגד בידו, אז יש בהם גם כן מעלה גדולה מאוד שהם יושבים ללמוד. ומניין שאפילו 3, שנאמר בקרב אלוהים ישפוט. שם כתוב בתורה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם. מי זה? אם אחד תובע את השני, הולכים לבית הדין. בית הדין הוא של 3 אנשים, מכאן למדו שבקרב אלוהים ישפוט, הקדוש ברוך הוא נמצא גם אצל הדיינים כשיש משפט. ושם יש 3. ומניין שאפילו 2, זה כבר למדנו, אז נדברו יראה השם משל רעהו ויקשב השם וישמע. כששניים לומדים תורה, הקדוש ברוך הוא יושב ומקשיב כשהם לומדים. ומניין אפילו 1, שנאמר בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, בלשון יחיד. זאת אומרת גם היחיד שמזכיר את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בא לברך אותו. רש"י שמה כותב בכל מקום אשר אתן דעתך להזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. למה? כי כתוב בפסוק, מה הקושי של רש"י? כתוב בפסוק בכל מקום אשר אזכיר. מי? הקדוש ברוך הוא מדבר, זאת אומרת לא אתה, הקדוש ברוך הוא. אז איך זה עובד? אז רש"י כבר עומד על הבעיה, אבל חז"ל אומרים שיש לנו את האותיות אטבש, האות א' אל מול האות ת' שנמצאת בסוף, האות ב' אל מול האות ש', והאותיות האלה מתחלפות, ולכן בכל מקום אשר אזכיר, הכוונה שא' מתחלפת עם ת', ואז בכל מקום אשר תזכיר את שמי, הקדוש ברוך הוא יבוא אליך ויברך אותך. אז בהבנה הראשונה אפשר לראות שלימוד תורה חשוב לפני הקדוש ברוך הוא בכל מספר, ב1, 2, ב3, ב5, ב10. למה? כי התורה בשונה מכל דבר אחר, מכל קניין אחר, כסף, נכסים, בנים, היא נצחית. אדם יכול להיות שיש לו ילדים, אבל יכול להיות שגם לא יהיה לו. אדם לא, יש אנשים בטוחים, אבל בוא, אנחנו ראינו אנשים שגם הילדים הלכו, ולא נשאר שום דבר. עכשיו ראינו בשמחת תורה. זאת אומרת, לפעמים בן אדם נשען על הכסף, נשען על הנכסים, נשען על הילדים, ובסוף שום דבר לא נשאר. אבל תורה היא קניין נצחי, היא נשארת אצלך. איפה ראינו את זה? מסופר שפעם אחת נסעו בספינה כל מיני סוחרים גדולים, וראו איזה אחד שהוא לא מהברנג'ה. אמרו, תגיד, אתה מה הבאת? אמר להם, מה שיש לי יותר טוב משל כולכם. טוב, תראה, אי אפשר לראות. בקיצור, ככה מתח אותם כל הדרך. בינתיים היה סערה בים, והאונייה חישבה להישבר, וכולם זרקו את הכל וקפצו מהספינה ושחו לחוף. הגיעו לחוף ערומים וחסרי כל. אותו אחד היה תלמיד חכם, נכנס לבית הכנסת הראשון שראה, אמר רבותיי, שיעור. נתן שם דברי תורה, אנשים הבינו מה מדובר, מיד הרב קם וכל האנשים אמרו לו, מאיפה אתה, מה אתה צריך, נדאג לך. בקיצור, כל האנשים יוצאים, מביאים לו כל מה שהוא צריך ומלווים אותו בדרך. ועכשיו כל הסוחרים יושבים שם על החוף, אין להם שום דבר, ורואים אותו עם כל האנשים, כולם מכבדים אותו. אמרו, תעשה טובה, בסדר, הסחורה שלך יותר טובה, אבל בוא תדאג גם לנו, שתעזור לנו גם לנו. זאת אומרת, התורה בסופו של יום טובה מכל סחורה. איפה ראינו את זה? שלמה המלך מעיד על זה. שלמה המלך השמדאי,
נכנס לארמון וזרק את שלמה המלך מהארמון, ושלמה המלך אומר בקהלת, אף חוכמתי עמדה לי. אומר רש"י, עמדה לי לעזרה מכל אלה. מכל מה? מכל הכסף והכבוד שהיה לי. מה שהחזיר אותי בסופו של דבר לארמון היה השכל שלי ולא הכבוד ולא הכסף, כי מזה לא נשאר לי שום דבר. ולכן התורה היא קניין נצחי, ולכן היא טובה בכל מקום עם כל מספר אנשים. זאת אומרת, נשאלת השאלה, אם התנא אומר שהקדוש ברוך הוא נמצא אפילו באחד, אז בשביל מה אתה מונה לי 2, 3, 5, 10? ברור, אם זה נמצא באחד, אז ממילא זה נמצא בכולם. מה החידוש כל כך גדול? אז אומרים חז"ל, בכל אחד מהם התנא בא לחדש לנו משהו מיוחד. מה? אחד שיושב ולומד זוכה למעלת השכינה, אבל לא כמו 2. למה? כי ב2 הקדוש ברוך הוא כותב את זה גם בספר הזיכרון. כמו שאמרנו, ליראי השם ולחושבי שמו. ואם היה כותב רק 2, הייתי חושב שרק אם לומדים תורה, אבל 3 דיינים שיושבים לדין, והם לא לומדים תורה, הם עכשיו יושבים לדון, אולי שמה הקדוש ברוך הוא לא נמצא. בא התנא לחדש לך שאפילו ב3 שהם עושים דין, מבחינת הקדוש ברוך הוא נמצא שמה. כן? כמו שאמרנו, אלוקים, איך אמר התנא? בקרב אלוקים ישפוט. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא שם אצל השופטים. זה החידוש, שאפילו שלא לומדים תורה ורק עושים דין, הקדוש ברוך הוא נמצא איתם. וב5 יש מעלה שהשכינה כבר יורדת למטה. איך אמר התנא? התנא אומר ב5, ואגודתו על ארץ יסדה. הקדוש ברוך הוא בונה בשמיים מעלותיו ויורד למטה בשביל 5. אבל ב10 השכינה מקדימה לבוא. אלוקים ניצב ועדת אלו, כבר מחכה. ולכן יש עניין שאדם חסר 10, הוא 10, האדם צריך להבין שהשכינה כבר ניצבת מחכה. אל תגיד אני לא רוצה. למה? כי השכינה פה ואתה מבטל מניין, זה דבר חמור מאוד. זאת אומרת, ל10 יש מעלה מיוחדת. איפה אנחנו רואים את זה? כי 10 זה עולם שלם. אנחנו רואים ב10 מאמרות נברא העולם, 10 דורות מנוח ועד אברהם, 10 ניסיונות, 10 מכות, 10 ניסים על הים ו10 בבית המקדש. יש ל10 כוח מאוד מאוד מיוחד. שהמהר"ל כותב שמספר 10 יש לו סגולה כפולה. מה מיוחד במספר 10? במספר 10 יש שלמות. למה? הוא המספר הכי מקסימלי. 10 זה המספר הגבוה ביותר. למה? איך אנחנו רואים את זה? כי תגיד, מה בא אחרי 10? 1, 10. 2, 10. אתה תמיד מצרף למה? ל10. זאת אומרת, למספר 10 יש שלמות גדולה מאוד. וגם, כשאני רוצה לכתוב 10 באותיות, מה אני כותב? י', נקודה. נקודה לא מתחלקת לשום דבר. אומר המהר"ל, זה מראה על אחדות מוחלקת, האחדות שבריבוי. יש בזה אחד שהוא הריבוי המקסימלי, ויש בזה מעלה גדולה מאוד, זה מעיד על סוג של שלמות. ולכן אנחנו כל הדברים שרוצים להגיד ויעבור, חזרת השץ, נקדישך, ברכו, קדיש, תמיד זה יהיה ב10. למה? ב10 יש 2 מעלות. אחד, שהתפילה מתקבלת. איפה אנחנו רואים? כתוב, פדה בשלום נפשי מקרוב לי, כי ברבים היו עימדי. זאת אומרת, מתי הקדוש ברוך הוא יכול לפדות את נפשי? כשרבים נמצאים איתי. זאת אומרת, אדם לא יכול לבוא לבד לקדוש ברוך הוא להגיד לו, תן לי. תן לי? בוא נראה מי אתה. אבל כשאתה בא בציבור, שאמרנו פעם ציבור זה ראשי תיבות, צדי זה צדיקים, בית בינוניים, רש רשעים. זאת אומרת, בציבור יש הכל. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, בשביל הציבור, פדה בשלום נפשי. גם אלה שלא מגיע להם, מקבלים בעקבות האנשים. דבר נוסף שיש ב10, אין הקדוש ברוך הוא מואס בתפילתם של רבים. ככה הגמרא בברכות אומרת. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מואס בתפילה. גם עם התפילה, יש לפעמים שאלה, מה עדיף? להתפלל בבית ביחיד כמו בן אדם, או לבוא לתפילה מהירה? התשובה היא, עדיף לבוא לתפילה מהירה במניין. למה? כי קודם כל, ביחיד אין לך את כל מה שיש בבית הכנסת. ודבר שני, הכוח של התפילה של רבים הוא כוח מאוד חזק. מספרים, סיפר את זה פעם אחד, המבוגרים בזיכרון משה. הוא אמר שבזמן שהיו הקומוניסטים, והיה בית כנסת, ואתם מכירים את אלה שיוצאים החוצה ואומרים, 10, אתה נכנס אין אפילו 4. על קיצור, היה שם איזה אחד העשירים, שהוא היה אחד הגבירים הגדולים בבורסה, והוא היה יהודי. ומישהו יצא אמר 10. הוא מיהר לאיזו פגישה חשובה מאוד בבורסה במוסקבה. אבל יהודי זה יהודי, שמע מניין 10, נכנס.
הוא נכנס, רואה רק 4, הוא לא יודע, בקיצור, עד שהגיעו, עד שזה, התחילו תפילה, עוד הוא רואה החזן איתי, בכלל הוא על קוצים, ומנסה ולא הולך. בקיצור, הוא עצבני, ופתאום הוא מסתכל מהחלון לקראת עלינו לשבח, והוא רואה בלגן בבורסה. מה הסתבר? היו שם אנשים שבאו, היו שם קומוניסטים שבאו להשתלט על הבורסה, והוא היה ברשימה השחורה, והוא ניצל בזכות זה שהוא היה בתוך התפילה במניין. זאת אומרת, אדם צריך להבין שלרבים יש כוח גדול. הגמרא בברכות אומרת בדף ו', אני מקריא לכם, אמר רבין בר עדה, אמר רבי יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מצוי בבית הכנסת, שנאמר, מזמור לאסף, אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב אלוהים ישפוט. הקדוש ברוך הוא נמצא במקום שיש 10, ואיפה זה נמצא? בבית הכנסת. והגמרא ממשיכה, ומניין ל10 שמתפללים ששכינה עמהם, שנאמר אלוקים ניצב בעדת אל. זאת אומרת, הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בבית הכנסת, מצד אחד זה מעלה גדולה למתפללים, אבל מצד שני זה מצריך זהירות גדולה מאוד למתפללים, כן? איך אנחנו נוהגים כבוד בבית הכנסת, אדם שרב בבית הכנסת ושכינה נמצאת שם, המצב לא כל כך פשוט. נשאלת השאלה, ומפה אני רוצה לצאת לנקודה של יום הכיפורים, למה המשנה לומדת על 10 מ10 מרגלים שהיו רשעים? אתה רוצה ללמוד על 10, מה אתה עכשיו מביא לי את המרגלים בשביל ללמוד על זה? התשובה, זה מה שהמשנה במסכת סנהדרין באה להגיד לך. לא משנה אם 10 הם רשעים או צדיקים, זה לא משנה. בסופו של יום, הקדוש ברוך הוא נמצא שם איתם. אפילו מרגלים שהיו אנטי ציונים, לא רוצים להיכנס לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא נמצא שם. זאת אומרת, אבל, אז מה, אם ככה, אז מה ההבדל בין רשעים לצדיקים? אצל צדיקים, שכינה שרויה עמהם. זה לא רק נמצאת, אלא היא גם נמצאת בתוכם, וזה מעלה של גדולה של 10 צדיקים. לכן אנחנו אומרים, ואני תפילתי לך, השם את רצון. מתי את רצון? בשעה שהציבור מתפללים. זאת אומרת, ברגע שהציבור מתפללים יש את רצון, ולכן אדם שרוצה להתפלל, והוא נמצא בבית, אני זוכר בקורונה, מה עשינו? היה ברדיו, אמרו בשעה 7 בדיוק, מתפללים. כולם כיוונו להתפלל בשעה 7 את התפילה. למה? כי כשאנשים מתפללים במניין, יש כוח גדול מאוד, ואדם צריך לכוון את תפילתו לציבור, כי לציבור יש כוח. וזה מה שאנחנו אומרים, ויהי בישורון מלך, בהתאסף ראשי העם, מתי? יחד שבטי ישראל. זאת אומרת, ברגע שיש אספה של אנשים, אז הקדוש ברוך הוא המלך.